מצוות בית דין לדון בדין טוען וכופר, שמצווים לדון בדיני טוען וניתן, כלומר, אומר החינוך, שנעשה דין לכל מי שתובע את חברו בשום דבר, כל דבר, או שהלווהו, או שהפקידו, או גזלו, או עשקו, או חמסו, אז הוא טוען כך, ושני חברו כופר בדבר. יש מצווה לעשות דין בהם, על כל דבר פשע אשר יאמר כי הוא זה. הפירוש כי הוא זה שאין נשבעים מן התורה, אלא אם כן יודע נתבע במקצת ההלוואה. אז יש שבועות חלות. אבל אם יאמר לא היו דברים מעולם, או החזרתי הכל, כן, במילווה וכו', אפילו בפיקדון, פטור משבועה מן התורה, וזהו שאמרו בגמרא, כי הוא זה, על המילווה דכתיב, כלומר על טענת המילווה, שהיא הטענה פירעתיך, או לא היו דברים מעולם, כן, אז זה כי הוא זה, הוא יטען טענת זה. אבל טענת שומרים, שהיא טענת אונס או גניבה, אפילו אם לא יודע מקצת, אלא יאמר, הכל נאנס, אז חייב להישבע. זה בדין שומרים, לא בדין הלוואה או פיקדון. טוב, השורש הדין ידוע וכולי, כבר כתב את זה הרב ספר חינוך, והוא מזכיר בסוף, וזאת אחת מן המצוות שנצטוו עליה כל בני העולם בכללם, גם בני נוח, מצווים לדון דינים, לפי שאי אפשר ליישוב העולם זולתה. הרי אם לא ידונו דינים, יהיה קטסטרופות בעולם. צריך שופט, צריך בית משפט, צריך לדון דינים. אז אנחנו היהודים, עם ישראל, על פי התורה הקדושה. אבל אומות העולם צריכים לשים בתי משפט, מצווה עליהם, לדון את הדינים שלהם. שלום וברכה.